Is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans. Look into your heart and you'll find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need here to complicate, 'cause our time is short. This is our fate. I'm yours. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה. כן, ערב טוב גבירותיי ורבותיי, עם מחיאות הכפיים שלכם חזק חזק ומכל הלב. אנחנו רוצים לקבל את החתן והכלה שלנו כאן הערב. גבירותיי ורבותיי, בואו נקבל וניתן מחיאות כפיים לאורלי ולאריה. ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. וכן גבירותיי ורבותיי, אני רוצה לבקש מהחתן לכסות בבקשה את העינומה. אני חושב שמגיע לו מחיאות כפיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה.
אל החופה. העד רחמים מוזמן אל החופה. חתן, טבעת, יש? לפני שהקניון נסגר, יש? בסדר, רק רציתי לבדוק שיש. לא, יש זמן. הלילה ארוך. רציתי רק להיות רגוע. ערב טוב, קהל נכבד, בשמי ובשם כל הקהל הבאים לשמחת הכלולות, הרשו נא לי לברך את החתן אריה דלל ואת הכלה אורלי נודמן, הבאים היום בברית נישואין להקים בית בישראל, הבנו לבני מסורת ישראל וברוח ישראל, ולהיות שותפים הקדוש ברוך הוא בהמשך קיום עם ישראל והעולם. ואני תפילה לכם מרום, שקיף המון קודשך מן השמיים, וברך את הזוג אורלי ואריה באושר, אושר וכבוד, בשלווה שקט ובטח, בבנים ובנות, בריאות והצלחה ומקור לאושר למשפחותיהם ולבית ישראל, ונאמר אמן. חתן וכלה, אתם מתחתנים ביום של הרבה שמחה. כתוב, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. אבל כשמגיעים לשיא השיאים, פורים, יום של הרבה שמחה. שבעזרת השם תזכו שתמיד יש שמחה בביתכם. אבל שואלים, קראנו היום את מגילת אסתר. למה קוראים לזה מגילת אסתר? לא יכולו לעשות כבוד לגברים. מגילת מרדכי. למה מגילת אסתר? מילא, היום זה מודרני לעשות כבוד לנשים, אבל פעם היו עושים כבוד לגברים. מגילת מרדכי. למה מגילת אסתר? שמעתי הסבר יפה מהרב רבינוביץ', הרב של הכותל המערבי. הוא אומר דבר כזה, שימו לב. הוא אומר, מרדכי מתפלל, רוצה לבטל את הגזרה, אבל הוא מתפלל בשביל מה? להציל את עצמו. כשבן אדם עושה משהו בשבילו, לא חוכמה, לא מגיע לו פרס. לא מגיע לו לקרוא לו מגילה על שמו. אסתר, היא לא עושה שום דבר בשבילה. היא מוסרת את הנפש לה בשביל מי? בשבילנו. היא צמה 3 ימים, לא אוכלת, לא שותה. היא מסודרת, אשתו של המלך וראש, יושבת לה בארמון, אין לה שום בעיות. מוסרת את הנפש שלה, מסכנת את עצמה, את החיים שלה, בשביל להציל אותנו. מי שמוסר את הנפש שלו בשביל אחרים, מגיע לה שיקראו את השם של המגילה על שמה. וזה המסר שלכם, אריה ואורלי. א', שבעזרת השם תדעו למסור אחד נפש כלפי השני. לעשות מאמצים אחד כלפי השני. לא לדאוג לעצמי. לדאוג תמיד לצד השני. אם תדעו לעשות מסירות נפש אחד כלפי השני, אני בטוח שהשמחה היום של פורים בעזרת השם תמיד תהיה בביתכם, ותשרור ביניכם תמיד אהבה, אחווה, שלום ורעות. מזל טוב, מזל טוב. ויתן לך אלוהים מטל השמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש סברי מרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שקידשנו וציוונו על האריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין.
עוד שנייה. תני לכלה לשתות. לכלה. רק קצת. צריכה להיות צלולה בשעת הקידושין, שלא בערפול של יין. חתן לעסקים, איפה הטבעת? בוא נראה אם השקעת. נזמין לפה עם מחיאות כפיים את שר הטבעות ונאחל לו שבעזרת השם יזכה לתורה, לבר מצווה, לחופה ולמעשים טובים. חתן, מזהה את הכלה? כן, נדמה לי שכן. תיזהר שלא עשו לך איזה מתיחה של פורים, ביום כזה זה הייתי מפחד. קח לך עוד כלל טוב. קח לך כלל טוב בחיים, כל דבר תבדוק. תרין, גם תן לה קצת אוויר, לא יזיק. אכן. לא, זוהי ורק היא. חתן, קנית את זה מכספך? אכן. שווה שקל? קצת יותר. לא, שקל מספיק שקל. שווה שקל? אכן. שמעת כלה, הולך לחנות של שקל אחד בלבד, קנה לך טבעת, מסכימה להתקדש? לא. אין בעיה. מצטער, אין ארוחת ערב היום, הולכים הביתה. שווה שקל, זה הכל. מסכימה? כן. אחרי קצת שכנוע, ברוך השם, הסכימה ברוך השם. אצבע של יד ימין. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת. הרי את מקודשת לי, הרי את מקודשת לי בטבעת זאת כדת משה וישראל, מקודשת לי בטבעת זאת כדת משה וישראל. שטר כתובה. עוד יישמע בר יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. עלה את ירושלים על ראש שמחתי. ייתן אדוני את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה, שבנו שתם את בית ישראל ועשה חיל. מצא אישה, מצא טוב, ויפק רצון מאדוני. ראה חיים האישה אשר אהבת בסימן טוב מזל טוב, בשישי בשבת 15 יום לחודש אדר, שנת 5775 לבריאת העולם, למען שאמונים פה, רחובות תבנה ותיכונן. ענת צדק החתן, אריה בן סבח למשפחת דלל, אמר לכלה מרת, אורלי בת יעקב יחיאל חורכה לבית נודמן, הביא לינתו כדת משה וישראל. וענה במרב צד ישמעיה, אפלח והוקיר ואזור ולבקל. סך הכל סכום ידע מי שצריך לדעת. וקנייה מיד החתן, והכל שריר בריא עמד יציב ונכון וקיים. ולקהל שמוטרד, הסכום שווה, ואין הברכה שרויה לה בדבר, סמוי מן העין. חתן, קבל שטר כתובה, סור את זה לכלה, כלה תעביר שבינתיים ישמרו לה את זה, שלא יפריע לך ביד.
חתן, תכוון בברכת שהחיינו על הטלית החדשה, על כל הדברים החדשים שקניתם לביתכם. ושמעתי מהרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, שאומר, אם מברכים את הברכה הזאת בשמחה, תזכו שתמיד יש שמחה בביתכם. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. שבע ברכות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני